תמיד אותו חלום, חלום בשל מרי לו. אז איפה את היום, אמרי לי, מרי לו? רודפת אחרי הרוח, נפרקת כמו בלון נפוח, עכשיו אני כבר לא בטוח שהיית שלי. הלו? הלו. אמא, זה בשבילך. הלו? מותק. מונמור. אני ואי ירוק ירוק בים מרילו. עם זיכרון רחוק מתוק וחם מרילו. ראינו ילדים של שמש ורוח מלטפת חרש. טיפסנו על עצי הרגש כמו פרחי הבר. במקום רחוק היא שוב זוהרת, פעם היא אולי תהיה אחרת, מרילות.